שלום לכל התלמידים, שלום לכל התלמידות. היום חזרנו והכנו לכם שיעור חדש. אני מחכה לתלמידי חיתות ד', ה' וו'. אז מי אני ומה אני עושה פה? אוקיי, אני אסביר לכם קצת בקצרה מה אני עושה פה. אוקיי. אני מורה לשפה העברית, אני מלמדת בנצרת, בבית ספר אלקלעה, אני מלמדת תלמידים בגיל שלכם, והיום אני אלמד אתכם מהאולפן משהו חדש, שזה שם העצם בנטיית השייכות בגוף שלישי. אתם מוכנים? אז הנושא הכללי שלנו של היום זה שייכות, אז אני בטוחה שהיום נלמד משהו חדש כדי שנשתמש בו בחיי היום יום שלנו, כדי שנדבר נכון ונתחיל לדבר בצורה יותר ברורה עם פחות שגיאות. אוקיי? יאללה, נתחיל. אז מה עליכם להכין? אני עצמי הכנתי מצגת. ואתם, מה אתם צריכים להכין היום? פשוט מאוד. לכו תביאו עיפרון ודף. עיפרון ודף. אז בטח אתם שואלים למה להביא עיפרון ודף, הרי את נמצאת מול המסך. יפה מאוד. מי ששואל שאלה כזאת, אז אני אתן לכם תשובה. התשובה היא שיש ילדים שסגנון הלמידה שלהם, הם צריכים לכתוב. ברגע שהם כותבים, הם זוכרים. אוקיי? או אם יש משהו מיוחד שאתם רוצים לרשום לכם כדי לא לשכוח פשוט, או שאתם רוצים לשמור לכם את החומר הזה באיזושהי מחברת, אז זו גם אפשרות. ולא לשכוח שיש לנו תרגיל. אז כדי לפתור את התרגיל, אתם לא יכולים להשתמש במסך, פשוט מאוד אתם צריכים להעתיק ואחר כך לבדוק אם עניתם נכון או לא. בסדר? אז אני מקווה שהסברתי את עצמי נכון ובצורה ברורה. יאללה, בוא נצא לדרך. אז מה נלמד היום? מה נלמד היום? אז היום נלמד קצת על שם העצם, כי השיעור שלנו מתעסק בשם העצם, שימוש במילת היחס של, ובגוף שלישי, ובסוף סוף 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 סוף, שזה הדבר הכי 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 חשוב שלנו להיום, זה השייכות. איך אני משייכת שמות לאנשים? תכף נדע. יאללה. אז מה שם עצם? מה זה שם עצם? שם עצם הוא מילה המציינת דבר חי, או צומח, או דומם, או מושג כלשהו. למשל תינוק, ילד, אפשר להגיד גם אח, זה חי, נכון? אבא, אמא. דומם, ג'מד, שזה אבן, חג'ר. כלב, שזה גם חי, בעל חיים, כלב, סוס, פרה, שור, חתול, חתולה, עץ, שזה צומח. ויש עוד כל מיני שמות שלא הוספתי במיוחד, אוקיי? אז למה באמת אנחנו מתעסקים עם שם עצם היום? שם העצם זה הדבר שאני יכולה לשייך. אז אם אני שואלת, למי הכלב הזה? אני רוצה לדעת מי בעל הכלב. אז בטח תגידו לי, אם זה שלכם, אז תגידו, זה הכלב שלנו או זה כלבנו, נכון? אבל אפשר להגיד, הכלב של אני, הכלב של אנחנו, או להגיד אני לא יודע, זה רק בסימנים. אז היום במקום להגיד ובמקום להגיד של אני, נלמד איך באמת נדבר על זה, או שלא, זה הכלב שלו, או זה כלבו, אוקיי? אז היום נלמד במיוחד שם העצם ואיך אנחנו משייכים לגוף שלישי.
יאללה. שימוש מילת היחס של. עכשיו, כל הזמן חשבנו שמילת היחס של היא שייכת לשייכות. למשל, הבית של סמירה, הילקוט של חלד, העיפרון של המורה. אז יש פה שייכות. מולוקיי, נכון? אז הבית שייך למי? הבית שייך לסמירה, נכון? אם אני משמיטה את מילת היחס של, אז אפשר להגיד הבית סמירה לבד? זה משהו לא הגיוני, נכון? הבית סמירה. מה זה הבית סמירה? אני לא מבינה. אבל אם אנחנו מוסיפים את של, אז אפשר להבין שהבית של סמירה יפה. זה הבית של סמירה. וואלה יא סמירה, יפה לך. אז אפשר להשתמש במילת היחס של במשפט הזה. חרב של זהב. אז החרב עשוי ממה? מחומר שנקרא זהב. זה גם שימוש. סיר של אורז. טונג'רת רוז. בערבית אנחנו אומרים טונג'רת רוז. אז מה יש בתוך את טונג'רה? או אל ויעה? אז בתוך הסיר יש אורז. בדחיל אל ויעה יוג'ד ארוז. אז יש לנו תחולה. מה יש בתוך הסיר? ספר של לימוד. אז הספר מיועד ללימוד. ואם אני רוצה לתת עוד דוגמה, אפשר להגיד מחברת של תרגול. אז באמצעות המחברת אני מתרגלת. אז הייעוד שלה, המטרה שלה. אוקיי? עד לפה הבנתם? אנחנו נשתמש ונסביר היום לגבי השייכות. אוקיי? אולי בעתיד יצא לנו לדבר על החומר או התחולה או הייעוד. אוקיי? לפי הצורך. עכשיו, מילת היחס של כבר הסברנו מהי מילת היחס של, מתי משתמשים בה, ובחרנו בשייכות, נכון? אז איך אפשר לחבר בין מילת היחס של עם כינוי הגוף? אבל איזה כינוי גוף? הפעם אנחנו נחבר מילת היחס של עם כינוי הגוף השלישי. ותכף נדע מה זה כינוי גוף שלישי, אוקיי? אז כמו שאמרנו, של היא מילת יחס בעברית. היא מילת יחס, נכון? כבר למדתם את מילות היחס, נכון? כאשר מצטרפים אליה כינויי הגוף, החבורים היא משמשת יסוד לכינוי הקניין. ותכף נסביר מה זה כינוי קניין, אוקיי? עכשיו הנה, נתתי לכם דוגמה. איך מילת היחס של מתחברת או מחוברת לכינוי הגוף. למשל, של אני, אי אפשר להגיד של אני זה של אני, אז צריכים להגיד שלי. של אתה, אופס, צריכים להגיד שלך. של את, צריכים להגיד שלך. של הוא, של הוא, אפשר להגיד של הוא? אפשר להגיד של הוא. אנחנו צריכים להגיד שלא. של היא, אופס, שלה. של אנחנו, של אנחנו, זה נכון להגיד של אנחנו? אז אנחנו אומרים שלנו. של אתם, שלכם, של אתן, שלכן, ושל הם, שלהם, ושל הן, שלהן. אז אלו דוגמאות כדי שתבינו במה מדובר כשאנחנו מחברים את המילת היחס של עם כינוי הגוף, אוקיי? עכשיו בואו קצת נעשה חזרה על הגוף הראשון, הגוף השני וגוף שלישי. גוף ראשון, כמובן שיש לכם שיעור כבר הוקלט, אתם יכולים גם לחפש אותו. גוף ראשון שזה אני אנחנו. למה זה זכר נקיבה? כי גם ילד יחיד יכול להגיד אני, מציג את עצמו, מדבר על עצמו, וגם בת יכולה להגיד אני, נכון? זה כמו בערבית. אנא בנטון, או אנא וולדון, נכון? אז עכשיו גם ברבים, יש לנו זכר ונקיבה שזה אנחנו. נחנו טולאב, ונחנו טליבת, זה כמו בערבית, אוקיי? הגוף השני, שזה הנוכח. אז אתה ואת, אתם ואתן.
והגוף השלישי, שזה הוא, נסתר, היא, הם והן. אוקיי? והפעם נתמקד בגוף השלישי. אוקיי? יאללה, בוא נמשיך. אז אמרנו של הוא, אז נגיד שלא. אז למה בחרתי בהוא, היא, הם והן? כי אלה מה? גוף מציין. כן, זה גוף שלישי, נכון, זה גוף שלישי, יפה. אז של הוא, כאילו שאני שומעת אתכם. של פלוס הוא זה שלו, של אם היא זה שלה, של אם הם זה שלהם, ושל אם הן זה שלהן. תזכרו טוב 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 במה מדובר, אוקיי? כדי שנמשיך. עכשיו אמרתי לכם שאסביר לכם מה זה כינוי קניין, נכון? או כינוי שייכות. אז כינוי שייכות, כינוי שייכות, הם כינויים אשר מצטרפים לשם ומביעים שייכות. זאת אומרת, למי משהו שייך? הדבר הזה למי שייך? אז הם כינויים. כינויי שייכות הם מה? כינויים המצטרפים לשם, אוקיי? אז השפה העברית מאפשרת לנו להשתמש בכינוי השייכות בשתי צורות. אז איך אנחנו משתמשים בכינויי השייכות? בשתי צורות. בשתי מילים, זאת אומרת שם עם מילת השייכות של, בנוסף לגוף. למשל, הדרך שלו. זאת אומרת, הדרך של מי? שלו. ואם אני רוצה לפרק קצת את שלו, זאת אומרת של עם הוא. אז הדרך שלו, שתי מילים. הדרך שלנו, שתי מילים, וזה נכון. אבל אפשר גם במילה אחת. אפשר להגיד, כינוי השייכות מחובר לשם, מחובר לשם. לדוגמה, דרכו. הדרך שלו, במקום להגיד הדרך שלו, אז אנחנו אומרים דרכו. הדרך שלנו, דרכנו. אוקיי? דרכנו. אז זאת אומרת שבכינוי השייכות אנחנו יכולים להשתמש בשתי צורות. ושתי הצורות נכונות. אוקיי? אז לכן אני מציגה לכם גם בשתי מילים וגם במילה אחת. אז אתם צריכים לבדוק את זה. בגלל שהשפה העברית אוהבת את הקיצור, כי יש לנו קיצורים, הרבה קיצורים יש בשפה העברית, מוסיפים איזה אות, מה זה אות חרף? לשם העצם אשר אנו חפצים להראות למי הוא שייך. אנחנו רוצים לתת סימן למי שם העצם הזה שייך, אוקיי? ובמקום שתי מילים מביעים זאת במילה אחת, כמו דרך שלו, דרכו, או הספר שלי זה ספרי, או הספר שלך זה ספרך. אוקיי? עד לפה הכל מובן? אז אפשר להתקדם? אתם רוצים שאני אחזור עוד פעם על החומר? אני בטוחה שהבנתם. אז אפשר להתקדם. הגענו לגוף שלישי יחיד. מה זה גוף שלישי יחיד? מי יודע מה זה גוף שלישי יחיד? אז אני אגיד לכם. גוף שלישי יחיד זה הוא. אז של, אם הוא, מה יוצא לי? שלו, אוקיי? עכשיו אני רוצה לקחת את שלו ולהוסיף שם עצם בזכר. שם עצם בזכר. אז מה יש לי פה? יש לי רשימה של מה? יש לי רשימה של חפצים. יש לי מפתח, יש לי בלון ויש לי כדור, נכון? אז יש לנו גם מפתח. אם אנחנו מסתכלים טוב, יש לנו מפתח, יש לנו בלון, ויש לנו מה? יש לנו גם כדור. אז כל השמות האלה הם שמות עצם ממין זכר. אוקיי? אז בואו נראה מה קורה לי שלו עם מפתח. אז אפשר להגיד מפתח שלו, שזה מה? אז אני אתן לכם את כל התשובות. בלון שלו וכדור שלו. הנה. מפתח שלו זה מפתחו.
בלון שלו זה בלונו, וכדור שלו זה כדורו. עד לפה זה בסדר, אנחנו עדיין בגוף ראשון ביחיד. חכו, אוטוטו זה מגיע. אני רוצה לבדוק מה קורה לגוף שלישי ביחיד עם שם עצם ברבים. בואו נראה. הנה, גוף שלישי ביחיד עם שמות עצם ברבים. יש לנו מפתחות, יש לנו בלונים, ויש לנו כדורים. אז מה קורה? איך אני יכולה להגיד מפתחות שלו, בלונים שלו וכדורים שלו? אז איך אנחנו באמת מתחילים להסביר את זה נכון? הנה, המפתחות שלו, מפתחותיו, הבלונים שלו, בלוניו, והכדורים שלו, כדוריו. אז אני רוצה להמשיך הלאה עם גוף שלישי ביחיד עם שם עצם בנקבה. זאת אומרת יחידה. אז מה יש לי פה? יש לי בובה, יש לי חולצה, ומה עוד יש לי? יש לי מחברת, נכון? כל השמות האלה שאתם רואים, אלה שמות ממין נקבה, שם עצם ממין נקבה. אז בואו נראה. איך אני יכולה להגיד בובה שלו? בובה שלו. איך אני יכולה להגיד את זה? או חולצה שלו, או מחברת שלו בכלל. בואו נראה. הנה, בובה שלו, בובתו. חולצה שלו, חולצתו. מחברת שלו, מחברתו. אוקיי? ואני לא אפסיק פה. אני רוצה לקחת עוד גוף שלישי ביחיד, אבל הפעם עם שם עצם בצורת ערבות. בואו נראה. אז מה יש לנו פה? יש לנו בובות, יש לנו חולצות, ומה עוד? ומה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? יש לנו מחברות, נכון? אז אני רוצה את שלו, כל הדברים האלה אני רוצה לשייך לו. אז בובות שלו, חולצות שלו ומחברות שלו. בואו נראה מה יוצא לנו. אז בובות שלו, בובותיו. חולצות שלו, חולצותיו. ומחברות שלו, מחברותיו. יופי. עכשיו אני רוצה לעבור לגוף שלישי ביחידה. זאת אומרת שלה. הנה. גוף שלישי ביחידה, אבל הפעם עם שם עצם בזכר. שם עצם בזכר, זאת אומרת, אני לקחתי גם מפתח, אני לקחתי, או בחרתי, אפשר להגיד, בבלון וגם בכדור. אז איך אפשר להגיד מפתח שלה במילה אחת? בלון שלה, כדור שלה. יאללה, בואו נבדוק. אז אפשר להגיד מפתח שלה, מפתחה. בלון שלה, בלונה. כדור שלה, כדורה. יפה. ומה לגבי גוף שלישי יחידה? זאת אומרת, היא עם של שלה, בנוסף לשם עצם בצורת הרבים. מפתחות ובלונים וכדורים. אז איך אפשר להגיד באמת מפתחות שלה, בלונים שלה וכדורים שלה? הנה התשובה. המפתחות שלה, מפתחותיה. הבלונים שלה, בלוניה, והכדורים שלה, כדוריה. ועוד פעם לגוף שלישי ביחידה, אבל הפעם בשם עצם ממין נקבה. אז יש לנו בובה, יש לנו חולצה ויש לנו מחברת. איך אפשר להגיד בובה שלה, חולצה שלה ומחברת שלה? איך אפשר להגיד את זה? בואו נבדוק. אז בובה שלה, בובתה, חולצה שלה, חולצתה, ומחברת שלה, מחברתה. אוקיי? ואת ההי שימו לב למטה, לא רואים את זה טוב. אוקיי? וגוף שלישי יחידה, גוף שלישי יחידה, שזה שלה, בנוסף לשמות עצם ברבות, בובות, חולצות ומחברות, שלה, בואו נבדוק, אז בובות שלה, בובותיה, חולצות שלה, חולצותיה, ומחברות שלה, מחברותיה. הכל בסדר עד עכשיו? אז התעסקנו בשלו או בשלה? בשלו עם יחיד, רבים,
שם עצם בצורת היחיד, שם עצם בצורת הרבים ויחידה ורבות. בנוסף לשלה, אנחנו חיברנו את שלה עם שם עצם ביחיד, ברבים, ביחידה, נקיבה וגם ברבות. עכשיו הגיע הזמן לתרגל. אתם מוכנים? אני אתן לכם תרגיל כזה קצר. קצר צר אפילו. השלימו את החסר. יש לכם 5 דקות. אז שימו לב, אני אקרא לכם את המילים. מה אתם צריכים לעשות? יש לנו שייכות חבורה. השייכות החבורה היא שם, יכול להיות שהשם ממין זכר או נקיבה, בצורת היחיד, רבים, יחידה, רבות. אז למשל, ובנוסף למילת היחס של פלוס כינוי הגוף. אז מה אתם צריכים לעשות? אתם צריכים לפרק את כדורו. אז תגידו לי מה שם העצם המופיע פה. אנחנו רושמים את שם העצם. בנוסף, אנחנו כותבים את המין ואת המספר. אם זה בזכר יחיד, אז זה זכר. אם זה בזכר רבים, אז זה רבים. בסדר? אז יאללה, יש לכם 5 דקות. קחו את זמנכם, לאט לאט. ואז אני חוזרת אליכם ונמשיך ביחד. יאללה, בהצלחה לכולם. 5 דקות. ואז אני חוזרת. יאללה, תתחילו.
אוקיי, הגיע הזמן לחזור. איך היה? היה קשה? היה קל? איך היה? אז בואו נבדוק. יש לנו כדורו, מפתחותיו, חולצתו, בובותיו, מפתחותיה, חולצתה ומה? מחברות. בואו נראה איך זה מחברות יוצא לנו פה. אז ככה, מחברות שלה, מחברותיה, שימו לב, אתם צריכים לתקן את זה. אז כדורו זה כדור שלו בזכר. מפתחותיו זה מפתחות שלו ברבים. חולצתו זה חולצה שלו, נכון? בנקיבה. בובותיו זה בובות שלו ברבות. מפתחותיה זה מפתחות שלה ברבים. חולצתה זה חולצה שלה בנקיבה, ומחברות שלה זה מחברותיה ברבים. אוקיי? עכשיו בואו נתקדם הלאה, אבל שימו לב למחברות שלה, מחברותיה, ותתקנו את זה אצלכם. בסדר? נגיע עכשיו לגוף שלישי ברבים. מה זאת אומרת גוף שלישי ברבים? שזה הם. נכון. הם עם של יוצא לי שאלה. הם, נכון, זה שלהם. אז מה, איך אפשר באמת לחבר את השם עצם בזכר עם שלהם, למשל מפתח שלהם, בלון שלהם, כדור שלהם, איך אפשר? בואו נראה. אז מפתח שלהם, מפתחם, בלון שלהם, בלונם, וכדור שלהם, כדורם. נמשיך. גוף שלישי רבים, אני חוזרת שוב, עם מה? עם שמות עצם ברבים. אז יש לנו מפתחות, בלונים וכדורים, עם מה? עם שלהם. בואו נראה מה יוצא לי. יוצא לי מפתחותיהם, בלוניהם וכדוריהם, ונגיע לגוף שלישי ברבים, שזה שלהם, עם שם עצם בנקיבה, יש לנו בובה, חולצה ומחברת. בואו נראה מה יצא לנו. יוצא בובה שלהם, בובתם, חולצתם ומחברתם. וגוף שלישי ברבים, אני יודעת שאני קצת עושה את זה מהר, כי כבר למדנו, אתם יודעים את הטכניקה, נכון? עם שם העצם ברבות, אז יש לנו בובות, חולצות ומחברות עם שלהם, יוצא לנו בובותיהם, חולצותיהם ומחברותיהם, וגוף שלישי ברבות, שזה שלהם. הן, מפתח שלהן, כדור, בלון שלהם וכדור שלהם, יוצא לי מפתח שלהם, מפתחן, בלונן וכדורן. ועכשיו הגענו לגוף שלישי ברבות, שיש לנו פה עם שם עצם ברבים, אז יוצא מפתחות שלהן, מפתחותיהן, בלוניהן וכדוריהן. ונמשיך, הטיית שייכות עם מה? גוף שלישי ברבות עם שם עצם בנקיבה. אז יש לנו בובה, חולצה ומחברת. עם שלהן יוצא לי בובותן, חולצותן ומחברותן. לא, מחברתן, סליחה, נתקן. מחברת שלהן, מחברתן. ויש לנו פה גוף שלישי ברבות שזה שלהן, עם שמות עצם ברבות, בובות, חולצות ומחברות שלהן, יוצא לי בובותיהן, חולצותיהן ומחברותיהן. אז לי פה זה בסדר? יופי. עכשיו יש לנו תרגיל. השלימו את החסר. יש לנו מפתחם, מפתחותיהם, מחברתם, חולצותיהם, מפתחותיהן, חולצתן ומחברותיהן. אז אני הוספתי לכם את מילת היחס עם כינוי הגוף, פתרנו שאלה מסוג זה, טבלה דומה, ועכשיו יש לכם 10 דקות. כל אחד לבד, איך שעשינו בהתחלה, לאט לאט, ושוב אני חוזרת אחרי 10 דקות. בסדר? אתם מוכנים? כן? יאללה, צאו לדרך, תתחילו.
אוקיי, הנה חזרתי. איך היה? קשה? קל? אני לא יודעת. אני לא שומעת אתכם, בסדר? אבל אני ככה מתארת לעצמי שהיה לכם קל. אז בואו נבדוק את הפתרון. אז מפתחם זה מפתח, שלהם זה בזכר, מפתחותיהם זה המפתחות שלהם זה ברבים, מחברתם זה מחברת שלהם בנקיבה, חולצותיהם זה חולצות שלהם ברבות, המפתחות שלהן מפתחותיהן ברבים, וחולצתן חולצה שלהן בנקיבה. אבל לא כל כך ברור לי, אני חוזרת על המשפט או על השייכות האחרונה. מחברותיהן זה מחברות שלהן ברבות, בסדר? מחברות שלהן ברבות. וברגע זה אנחנו מסיימים את השיעור שלנו, אבל לפני שאנחנו נפרדים אני צריכה להגיד לכם כמה דברים. אני עושה לכם ככה חזרה קצרצרה. היום למדנו על הרבה דברים. היום למדנו על השייכות, על שם העצם, איך משייכים שם עצם לגוף שלישי, אם זה ביחיד, אם זה ביחידה, ברבים וברבות, אם זה ביחיד זה הוא, יחידה זה היא, רבים זה הם ורבות זה הן, נכון? אז אנחנו מה עשינו? עשינו שיוך שם עצם, וגם למדנו שאפשר להוסיף לשם כינוי קניין, אז אפשר שזה יופיע בשתי מילים או במילה אחת, נכון? ועשינו תרגול, ראינו כמה דוגמאות. אני בטוחה שברגע שתתחילו לדבר או לתאר בני אדם ולהגיד שהדבר הזה שלהם, או לשייך דברים לאנשים, תשתמשו בשיעור של היום. אז אני מאחלת לכולם הצלחה. כל פעם שאתם רוצים לחזור על החומר, אתם מוזמנים לחזור באמת למצגת שלנו ולראות את כל מה שלמדנו היום. אז לכן אני מאחלת לכולם הצלחה, ובכל פעם שאנחנו רוצים ללמוד משהו חדש, אפשר לפתוח את השיעור הזה, לצפות בו עוד פעם ועוד פעם. כדאי לכתוב הערות פה ושם על הדף שהכנתם, לתרגל עוד פעם, לבדוק כל אחד את עצמו, ולא לשכוח לכתוב משפטים. אם אני כותבת משפטים, אז אני בודקת את עצמי, בסדר? אז ממני, אני המורה רידן אבו אחמד, מאחלת לכם הצלחה רבה בכל מה שתעשו, ואני צריכה להגיד לכם להתראות. ביי ביי.